כשהייתי ילד בן 8, mm-hmm. עליתי לארץ ישראל, עדיין תחת שלטון המנדט, בתש"ה, הישר אחרי מלחמת העולם השנייה, כילד שואה ממחנות ריכוז ללא הורים, והייתי עד להפגנות גדולות וסוערות ברחבי היישוב. בשתי סיסמאות התנהלו ההפגנות אז. עלייה חופשית, מדינה עברית. אז עלייה חופשית הייתה משימה. מדינה עברית הייתה חלום. נאסרתי בשנת 1946 כקריינית הלכי. היא הייתה לאורך כל היום במשפט. כשהשופט חזר ואמר 9 שנות מאסר, אני שומעת מירכתי האולם כל שירה. אני רואה אותה עומדת ושרה את התקווה. וזה היה, שואלים אותי, מאז, מאין יש לך כוח להמשיך? אני אומרת, אם לי היה כוח לעמוד מול אימפריה בריטית ולשיר את התקווה, לי שלא יהיה כוח. אני נולדתי בקהילה יהודית במצרים, כאשר קהילה הייתה נתונה לחסדי השלטונות. לעתים ימיה היו לכאורה יפים וטובים, ולפעמים היו קשים ומרים. תמיד שרנו על ירושלים, על חברון, על קריית ארבע. הארץ היא לא זרה לנו, הכרנו אותה בחלום, ואחר כך פרשנו אותה במציאות. השתוקקנו מאוד להגיע לפה, מרוסיה, בלי לדעת, בלי בכלל לדעת שום דבר על המדינה הזאת. פעם אחת מישהו הביא לשיעור עברית, שזה היו שיעורים במחתרת, הביא שוקולד עילית, שאחד התיירים כנראה נתן לו את זה. וחוץ מזה שאכלנו שוקולד, חשבנו שאנחנו בגן עדן. קראנו כל על העטיפה של השוקולד, קראנו כל התשיעות קנות, שזה נעשה בבית חרושת ברמת גן, זה היה משהו שלא מן העולם הזה. יש לנו כעם בית חרושת לשוקולד. מדינת ישראל, או יותר נכון, ארץ ישראל בשבילי, זאת ארץ מולדת. זה המקום שבו נולדתי, אני נולדתי בירושלים. זה המקום האחד שאין בלתו. כאן זה הבית שלי. והיום, כשעלינו לארץ, הייתי בן 5 שנים, הדגשנו קודם כל את העצמאות. אני זוכר שירדנו מאונייה בלילה, מאוחר, עייפים וטרודים ועצבנים, אבל כשאבא שלי ראה חייל עברי, במדך חיל הים, הוא כל כך התרגש, הוא התחיל לבכות, חייל עברי בארץ ישראל. ואני מאמינה בנוער שלנו, דור שלנו, נוער נפלא, צריך רק לעורר אותו, רק ללוש בו קצת, ותראי איזה, כמה הוא יתפח. בשבילי, מדינת ישראל זה בראש ובראשונה, תקע בשופר גדול לחירותנו, ושא נס לקבץ גלויותינו. כפי שאנו מבקשים בכל פעם בברכת החודש, מי שעשה ניסים לאבותינו ולנו, הוא יגאל אותנו בקרוב, והגאולה היא בשני שלבים. א', ויקבץ נידחינו מארבע כנפות הארץ, זה ברוך השם ראינו, רוב העם כבר מגיע. השלב השני, עוד לא זכינו, חברים כל ישראל.